עצרת האום אימצה הלילה את הצעת ההחלטה שקידמו הפלסטינים, שמבקשת מבית הדין בהאג חוות דעת משפטית סביב השאלה האם הנוכחות הישראלית בשטחים היא כיבוש מתמשך, ולכן בעצם אהבה סיפוח. כתבתנו בניו יורק, יונה לייבזון, מוסרת ש-98 מדינות הצביעו בעד, 17 נגד, 52 נעדרו. כמו מאות ההחלטות המעוותות נגד ישראל, שהתקבלו בעצרת הכללית של האום במהלך השנים, כמה ההחלטה הבזויה שהתקבלה היום לא תחייב את ממשלת ישראל. טוב, חזרנו לבעיה. זה כמו שדוד בן גוריון אמר, אום שמום, או שהאום בכן יכול להזיק לישראל. אחת הטעויות הכי גדולות לגבי האום, שזה גוף אחד. האום הוא גוף גג של הרבה מאוד גופים וסוכנויות משנה. שני הגופים העיקריים שלו זה הגוף שנקרא עצרת הכללית ומועצת הביטחון. וחשוב להבחין בין שני הגופים האלה. עצרת הכללית זה גוף שכל חברות האום, 193 מדינות, חברות בו. לכל מדינה יש הצבעה אחת, כל אחד, והגוף הזה יכול לדון בכל נושא שהוא חוצה, והוא חושב שנכון לדון בו כדי לחזק את שיתוף הפעולה העולמי. מה שקרה שבשנות ה-60 של המאה שעברה, רוב מדינות העולם נהיו מדינות שאנחנו קוראים להן מדינות עניות יותר, או מדינות לא מפותחות. בדרך כלל המדינות האלה מתאחדות בבת אחת לנושא אחד עיקרי. כל החלטה שהיא נגד ישראל. הגוף השני החשוב זה מועצת הביטחון. יש בה רק 15 חברות. יש בה 5 חברות קבועות. לכל אחת מהחברות הקבועות יש זכות וטו, והן יכולות לעצור כל החלטה שמוצאות לנכון. במועצת הביטחון יש סמכות בלעדית להחליט על סוגיה שנקראת שלום וביטחון בינלאומי. יכולה להחליט שמדינה מסוימת מאיימת על השלום והביטחון הבינלאומי, ויכולה להחליט להפעיל כל מיני אמצעים. האמצעים המקובלים ביותר הם קודם כל סנקציות כלכליות. זה האמצעים שאנחנו רואים תדיר כנגד מדינות, זה אמצעים שיופעלו נגד עיראק עד שעיראק נכבשה על ידי ארצות הברית ובריטניה ב-2003, וכמובן אלה האמצעים העיקריים שמופעלים כיום על איראן. אחד הדברים שאנחנו לא מבינים זה שבית הדין הבינלאומי בהאג, יש לו מסורת עתיקה, הוא נוסד למעשה כבר אחרי מלחמת העולם הראשונה. ואחרי מלחמת העולם השנייה, בגלל שנוסד האום, אז סיפחו אותו להיות תחת האום. הגוף הזה הוא גוף שיש בו 15 שופטים מכל רחבי העולם, והשופטים האלה יש להם גושפנקה מבחינת המשפט הבינלאומי לדון בסוגיות שמחלוקות בין מדינות. להמלצה של בית הדין הבינלאומי לצדק יש הרבה מאוד חשיבות, כי כלל המשפט הבינלאומי מושפע גם על בסיס ההחלטות של בית המשפט וגם על בסיס ההחלטות של מדינות אחרות. לצורך העניין, מבחינת בית הדין הבינלאומי, הוא כבר דן בעבר בישראל, למשל בשאלת הגדר. אבל כאן היו כאן פסיקות של בית המשפט העליון שלנו, שהציג חוות דעת אחרות וסותרות, ומצא גם ליקויים בהחלטות של בית המשפט הבינלאומי בהאג. לכן האינטראקציה בין בית המשפט העליון שלנו לבין בית המשפט בהאג לבין העצרת הכללית, זאת אינטראקציה שאי אפשר לנתק אותה לחלוטין. כלומר, אי אפשר לבוא ולומר, רק בגלל שההחלטות העצרת הכללית אינן מחייבות ואין סמכות אכיפה לעצרת הכללית, זה אומר שאפשר להתעלם לחלוטין מהשלכות של בית המשפט. הפלסטינים באופן מסורתי מנסים להשתמש בעצרת הכללית ובגופים בינלאומיים כדי לנגח את מדינת ישראל. והקרב הזה זה קרב שהוא אסטרטגיה פלסטינית ארוכת שנים. אחת הטענות הכי שגויות שיכולות להיות, שאין לנו מה לעשות. שתמיד אנחנו נפסיד, שתמיד יראו אותנו בצורה שלילית. אנחנו רואים שיש מה לעשות. מחקרים של השנים האחרונות וגם מחקרים שאני עורך בנוגע לשיח הפוליטי בעצרת הכללית ובמועצת הביטחון, מראה שהרבה תלוי גם מה שנקרא מה שיעשו היהודים. אבל לא מה שיעשו היהודים בשטח, אלא מה שיעשו היהודים בזירה הבינלאומית. אנחנו רואים שכאשר ישראל יוזמת שוב ושוב מהלכים בינלאומיים שהם נחשבים בקונסנזוס הבינלאומי, אנחנו נזכה לדעת קהל חיובית, ומדינות שברגיל יצביעו נגדנו, יצביעו בעדנו. אני אתן דוגמה בזעיר אנפין למה שאנחנו עושים במחלקה למזרח תיכון מדעי המדינה. בחלק מהקורסים שלנו אנחנו עושים סימולציות בינלאומיות שמפגישות סטודנטים שלנו עם סטודנטים זרים מחול. השנה למשל טסנו לגטינגן, אנחנו טסים גם לספרד לתחרויות, ושם אנחנו רואים את כל הדעות הקדומות של העולם מונחתות על הסטודנטים שלנו. האנשים בעולם לא יודעים
מה קורה בישראל. הם לא יודעים את המצב, הם ניזונים מתקשורת בינלאומית, ולשם מכוונים הפלסטינים. מה שעושים הסטודנטים שלנו, הם מלמדים את הכלים של דיפלומטיה ציבורית, באנגלית, איך לבוא, איך לדבר, ולאט לאט הם מפרקים את הדעות הקדומות על ישראל, ויוצרים סוג של סוכנים נוספים, הלאה, אם זה בגרמניה, בספרד, או בכל זירה אחרת בעולם. בכל מקרה, אנחנו יודעים שהאום הוא לא שמום, ויכולות להיות השלכות לכל פעולות שישראל גם תעשה.